בעזרת השם יתברך, לראות מענייני דיומא. היום ראש חודש סיוון, יהי רצון שהחודש הזה סוף הקץ לכל צרותינו. כלב הראש לפדיון נפשנו, הן ברוחניות והן בגשמיות, אנחנו לכל ישראל אחינו. העניין הזה של חודש סיוון, מה התפקיד שלנו בימים הללו? אז אני רוצה להקריא מדבריו הקדושים של הגאון רב חיים פלאג'י זצ"ל בספרו מועד לכל חי. כותב כמה דברים נחוצים לנו. אומר, לא היו ימים טובים לישראל כאלה בכל השנה. בכל השנה ושנה יש ימים נפלאים, הם ימי החודש הזה, חודש סיוון. והם מסוגלים לקנות בהם מידת הענבה והאחדות בעם ישראל. אולי נראה לדבר בסוף השיעור בעזרת השם, דבריו הקדושים של אור החיים, כל שנה אנחנו מכירים אותם, על העניין הזה של ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל, מידת ענבה ואחדות בעם ישראל, ואלה שני הדברים שמביאים השגת התורה וקניינה. להבין התורה כל אחד ואחד לפי הדרגתו ולהיטהר ולהתקדש כאשר הייתה באמנה במעמד הר סיני. פירוש, כמו אז לפני 3,330 שנה בחודש סיוון, יום שבת קודש, בא בסיוון, כלל ישראל עמדו מרגלות הר סיני וקיבלנו את התורה, נעשה ונשמע, נעשה ונשמע. ואז כלל ישראל הגיעו למעלות רמות ומסגבות. אינני יודע אם היה עוד פעם מעמד כזה בבית ישראל שכולם הגיעו למדרגת נבואה, כולם, שהרי כמו שאומרת הגמרא בסוף מסכת מכות, אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, מפי הגבורה שמענו. דהיינו שכל בית ישראל עמד ושמע כל השם מדבר עמו, זה מדרגת נבואה, וכולם זכו באותו מעמד גדול. למה? כי התכוננו, כמו שאמרנו, שהרי כשיצאו ממצרים היו בשפל המדרגה. כמעט כעת נעקר מה שנטע אברהם אבינו, האמונה בבורא, כראשון הרמב״ם בלכות עבודה זרה סוף פרק ראשון. לא היה חסר שישראל יחזרו לטעות אומות העולם, חלילה למציאות העגומה הירודה. אז בא משה רבנו בשליחות הבורא יתברך, גאל את ישראל, ועלינו מדרגות מדרגות, רמות ונצאות, תוך השבעה שבועות הללו, ולא יאומן מאיפה היו ולאיפה הגיעו, עד מדרגת נבואה. אומר הרב, כיוון שהימים הללו נקבעו, כמו שנראה בהמשך, ונכנס בהם עניין של האחדות, של האהבה, הענווה, ואז זוכים כל אחד להבין בתורה, כל אחד לפי הדרגתו, ולהיטהר ולהתקדש את עצמו כמו שהיה במעמד הר סיני. מה שהיה אז, זה לא רק אז, לפני 3,000 שנה ויותר, אלא בכל שנה ושנה. כשמגיע יום חג השבועות, יום מתן תורתנו, כולנו כאיש אחד, נעשה ונשמע, אפשר להתרומם ולהתקדש ולהיטהר הפלא ופלא. הפלא ופלא. זה מין עזר אלוקי באהבת הקדוש ברוך הוא לעמו ישראל, שנותן את הסייעתא דשמיא להתכונן, להתעלות מחודש סיוון. וחגיו חודש סיוון, הווה אומר שעוד 4 חודשים ראש שנה, זה כבר נגמר, סיוון, תמוז, אב אלול, זה כבר קרוב. אז יש לנו את העזרה מן השמיים, כמו שאומר הרב, כמו שהיה אז במתן תורה, להיקדש ולהיטהר עצמו כאשר היה במעמד הר סיני. ואומר, מזל החודש הזה, כך ממשיך רב חיים פלאג'י ואומר, הוא אוריאל. ולכל מזל לט לפה ולשון, אבל לחודש סיוון יש לו. פירוש. הרי מזלו של חודש זה מהו? מה המזל של חודש סיוון? תאומים. תאומים, פירוש הדבר, שזה כמו בן אדם. בן אדם יש לשון. אז כבר הוא לומד מזה. מוסר השכל. למה נקבע החודש הזה חודש תאומים? סתם? אלא כמו שאומר הרב, מזל סיוון יש לו לשון, פה ולשון, כי ניתנה בו תורה לקיים והגית בו יומם ולילה. זה לא מזל דגים,
וקשורים לאחד שותה כמו דם, אתם מבין? אלא פה זה בתאומים שהתפקיד שלנו בימים האלה, בחודש הזה, חודש סיוון, לקיים בו, והגית בו יומם ולילה. ואוי למרבה לדבר דברים בטלים. אוי, דווקא בימים האלה המקודשים, כמו שראינו, שיש בהם סייעתא דשמיא, שיש בהם קירוב לבורא, אז יפטפט דברים בטלים. ומה גם בחודש הזה, המיוחד לתורה, איך לא מקיים ודיברת בם? הרי זה הציווי, ודיברת בם ולא בדברים בטלים. ואין צריך לומר, אם מדבר דברים האסורים, לשון הרע, לצנות, בנגלות הפה, בשקר, בחנופה. מה זה חנופה? אמרנו פעם, רבן יונה מגדיר, מה זה גדר שנקרא שאדם מחניף לשני? מה זה מחניף? האומר לרשע, צדיק אתה. פירוש, אם עשה מעשה שלא כהוגן, אז הוא צריך להוכיח אותו, כמובן, בלשון נעימה, ולא בקנטורים וזלזולים, כמו שאומר השל"ה הקדוש, הוכח לחכם והבאת. אם אתה מוכיח לחכם, הוא יאהב אותך. ואם אתה חלילה מדבר איתו קשות, אתה מדבר איתו מילים שקשות, אז זה מביא שנאה, מביא שנאה. אל תוכח לץ, פן ישנאיך. זאת אומרת, אם תבוא לאדם, תרצה להוכיח אותו ותבזה אותו, תצעק עליו, תגיד לו, אתה לץ ואתה לצן, ויספו אותך בגיהנום, ויעשו ממך, וכולי וכולי וכולי, לא רוצה ללכת לשם בחצי הלילה. אתה מבין? אז ישנאיך. אל תוכח לץ. אתה צועק לו, אתה לץ ואתה לצן ואתה לא בסדר. אלא, תגיד לו, הפוך, הוכח לחכם, תגיד לו, אתה חכם כמוך, מבין, ופיקח, ובר דעת, חכם, ממש חד בדרה, ממש חד גדיה. איך אתה עושה מעשים כאלה? איך זה נדבק אליך? איך זה בא אליך? אדם שומע דברים כאלה, הוא משבח נטיעה, וגם הוא מקיים, שאומרים בפני האדם רק מקצת שבחו, תראו שיש עוד המשך גם, טוב, אשראי. אז הלב נפתח לשמוע, זה עצה, כך אומר השל"ה, אל תוכח לץ, לא תגיד מילים קשות, אתה תלץ, אתה זה, אתה זה, לא ישמע. הוא לוקח לחכם, אתה מבין, אתה יודע, אתה ברדה, אתה איש ספר וכו' וכו', אז כבר הוא מטה אוזן. אז אומר הרע, זה נקרא חנופה, אומר לרשע, צדיק אתה, במקום שידריך אותו ויענך אותו ויעיר לו את העיניים, הוא אומר, בסדר מה שעשית, לא נרח, דיברת לשון הרע, גזלת, נו, הרבה עושים ככה, יש לך מה לסמוך, אז זה ברור. זה חנופה. הזכרנו פעם בשם רצה לקרקועים ולובלין זצל, לפעמים אדם טועה, אומר, תראה, יכול להיות שאני משקר, יכול להיות שאני מדבר לשון הרע. אבל אני לא מחניף לאף אחד, אני לא אומר לשום רשע שהוא צדיק. אומר רב צדוק זצ"ל, הזכרנו פה, שלפעמים אדם מקיים בעצמו חנופה, על עצמו. פירוש, עשה מעשה שלא כהוגן, במקום שליבו ייסר אותו, לא נורא, לא נורא, זה בסדר, זה בסדר. יש לי על מי לסמוך, האחרונים מקילים, כלומר אני מהאחרונים, אני מקילים, בסדר. נמצא שאומר לרשע, צדיק אתה, על עצמו. במקום שיגיד, חטאתי, עביתי, פשעתי, אני צריך לעשות תשובה, צריך להתקדם, צריך להתקדש. הוא מרגיע את עצמו, בסדר, יש שם עצמו, לא נראה, לא נראה, כולם עושים ככה, אז זה ברוך. אז זה צריכים לדעת, זה גדר חנופה. אומר הרב, בחודש הזה צריך זהירות יתרה, כמו שאמרנו שהמזל הזה מזל תאומים, שמדברים, פה, שיהיה פה קדוש, אוי למרבה לדבר דברים בטלים, ואינו מקיים ודיברת בם. אין צריך לומר, אם חלילה מדבר דברים אסורים, לצנות וחנופה ולשון הרע ושקר ונגלות הפה או דיבור חול בשבת. יש הרבה שבשבת מנצלים, עכשיו זמן בטלה, פטפטים, דיבורי חול. הרב חידר עליו שלא מביא מהקדמונים, אולי מרבנו הארי, שקלקול בשבת בדיבור הרבה פעמים יותר חמור מאשר עצם המעשה. יש אחד יזיז מוקצה, גם כן עבוד חמור, אבל דיבור בשבת של דברים בטלים זה פוגם מבחינת הדיבור שהיא גבוהה מבחינת העשייה. אז זה יותר חמור, צריך להשגיח בזה. וכן, דיבור בבית הכנסת, כמה זה נורא, כמה זה נורא. אדם בא לבית השם, בא לבית המקדש, בא לבית המלך, ושם יושבים פטפט דברים מרגיזים. אתה תחשוב, אתה נמצא בבית הכנסת. ובפרט בשעת התפילה, כולם מתפללים והוא מפטפט עם חברו. וכן, שיחה עם אנשים וכל כיוצא בזה, מהדיבורים האסורים, שלכולם איסור עולם בכל עת ובכל זמן. וחס ושלום, חס ושלום, יגדל העונש במאוד מאוד בחודש הזה, שהרי הוא עושה גם גדול במזל העליון, כמו שאמר מקודם. כל חודש יש לו את התפקיד שלו ואת המעלה שלו ואת החיובים שלו, מה צריך אדם לעשות. והרב עליו השלום במועד הכל חי, כל חודש הוא כותב מה צריכים להיזהר. ודאי כל עשרה צריכים להיזהר, גם בחודש שבט וגם בחודש אדר.
אבל החודש הזה, שזה מזלו, צריך עוד יותר ועוד יותר. יגדל חלילה העונש בחודש הזה, כיוון שעושה פגם גדול במזל העליון. ולתופסי התורה, אלה שהם יושבים ועוסקים בתורה, איסור מוסיף. יש כאן תוספת של איסור. איך יזכה לתורה בפה המדבר לשון הרע? פעם הקראנו פה את הדברים הנוראים של רבנו החפץ חיים, שמביא את הזוהר. הזוהר בפרשת פקודי, בדף ראשון מרגימל, אומר, אם אדם מדבר לשון הרע, שקרים, כיוצא בזה, ואחר כך עוסק בתורה, אז הדיבור הפגום הראשון קלקל את התורה שלו. ולא ימצא גמרא אחת שתגן עליו, כי מאוס להסתכל בה. קראנו את זה לפני כמה שבועות. כמובן, נפגשנו, אם הוא לא עושה תיקון, אם הוא לא עושה תשובה, נפקר. אבל אם אדם באמת מקבל עצמו להשגיע, ומשתדל בדבר, ולומד את הדברים הללו, אז זה משהו אחר. על כל פנים, רואים אנחנו את גודל רוממות הימים הללו. כי, כמו שאמרנו, שהימים האלה נקבעו, כמו שהביא מקודם, או נקרא את זה גם, מעלת הימים האלה גדולה, גדולים העצומיה, עצומה, ואין צריך לומר, חג השבועות המתקרב הוא בא. חג השבועות, הרי המשנה אומרת, בארבעה פרקים העולם נידון. אחד מהם זה בעצרת. בעצרת נידונים על פירות האילן. ככה פשט המשנה. המשנה במסכת ראשונה ידוע. אז מה הכוונה פירות האילן? פשוטו, פירות האילן. מה יהיה טיב הפירות? הם יצליחו, לא יצליחו, חס ושלום. איך יצא התפוזים, איך יצא האבוקדו, בסדר, זה פשוטו. אבל כמובן שלא רק זה התכוונו רבותינו, לא דיברו על הביאבות ועל אבוקדו. הם, כמו שכתוב בספר השמה בשם הקדמונים, תולעת יעקב ועוד, שפירות האילן, האילן זה האדם עצמו, והפירות שלו זה הפירות הרוחניים שלו. פירוש, יש דין, משפט, בראש השנה לכל אחד ואחד, איך תהיה ההצלחה הרוחנית שלו בתורה. הנה, שבוע הבא, יום ראשון, מצאי שבת, מתחיל חג השבועות, מתן תורתנו הקדושה, שהבאנו באחד השיעורים, מה שכותב מערכו בהגאות הזוהר, שיש לנו שלושה רגלים. יש לנו את סוכות, יש לנו את פסח, ויש לנו את חג השבועות. והמשובח שבהם, מי הוא? חג השבועות. כך הוא, זה פלא, עולה רק יום אחד, מה יש בו? הנה, תראה, סוכות, סוכה ולולב, אדם יושב שבעה ימים בצלת דמיינותה, יש נענועים, יש הקפות, כל כך הרבה, פסח, ליל הסדר, אכילת מצה, כמה דברים טובים. וחג השבועות, מה יש בו? מה יש בו? יום אחד, עול המועד אין לו, כלום אין לו, מה יש בו? יום אחד. איך אמר הגאון פסקל אברהם, השר נזכר צדיק לברכה, רבי ישיבת חברון, לומדים קצת בלילה, וישנים הרבה ביום, ומתעוררים ביום הראשון של הסליחות. ושם עד סוף הקיץ, אתה מבין? ומה יש בו? אין לו איזה צביון מיוחד. לא סוכה, ולא לולה, ולא מצה, ולא חרוסת, ולא כלום. יום טוב. למה? כי היום הזה הוא יום של תורה, ותורה לא צריכה שום צביון אחר. שבת תלמד, שבת תלמד, זה מה שאנחנו צריכים. נקבל עול תורה, תמדת הלימוד ביום הזה. וכמו שאמרנו, אמרנו, זה המשובח בכל המועדים, חג השבועות, ולכן לא צריך שום דבר אחר, רק תורה, וצריך להשגיח וללמוד ולזכור את המעלה הזו, ואז נקבע פירות האילן. איך יהיה לו הצלחה רוחנית בלימוד, החשק, והשקידה, באהבת תורה, והתמכין דאורייתא, והכל. אתה רואה, אדם יכול לראות במוחש. לפעמים יש שניים יושבים בבית המדרש, יושבים בשיעור, ואחד כל רגע ורגע אתה רואה אותו שהוא ממש נהנה מזיו השכינה. גן עדן בשבילו, תענוג בשבילו. והשני, כל רגע הוא רוצה לצאת, כבר מחפש תירוצים, מחפש סיבות, אולי מישהו קרא לי, אולי טלפון צלצל, אולי, רק בשביל לברוח. קשה לו, מה ישנה, למה זה יושב ומתענג והשני כל כך קשה? באחד השורים הראשונים הראשונות הבאנו את דברי הבעל חרדים, שאומר הגדרה נוראה, אומר בית המדרש בוסטן הצדיקים. מה זה בוסטן? זה כמו שפעם היה למלאכים, כל אחד היה לו גן, שהיה מגדלים שם כל מיני פרחים, מרהיבי עין, מרחות נפלאים. ואז אני מתכוון גן ממש, לא כמו ששני עצים והעציץ אחד נהיה כבר גן, אתה מבין? אלא גן ממש, יכול להיות קילומטרים קילומטרים. אדם הולך שם ממש מרגיש כמו שהוא בגן עדן העליון. איזה מראה ואיזה ריחות ואיזה זה. בוסטן הצדיקים. ומאסר, נמשיך בעל חרדים, נגיד למי שאינו צדיק. ככה נגיד.
אתה רואה, בית המדרש, יש אחד יושב ונהנה, אתה רואה אותו סוס ושמח. כל רגע מתענג. ויש אחד, כמו שיושב על קוצים, על גחלים. אומר לשני, אתה מריח משהו? אומר, לא, לא, לא מריח. איך אתה לא מריח? נשרפתי כולי, איך אתה לא מריח? הגחלים אכלו אותו. הלילה, הכל בנים, למה זה? למה שבועות, יום מתן תורה, בעצרת נדונים על פירות האילן? אחד, כיוון שהוא אוהב תורה ורוצה תורה, אז כתבו לו, כמו שנראה בהמשך, כתבו לו שיהיה לו נחת ועונג ושמחה בלימוד, בקיום המצוות, ויש אחד שעדיין לא זכה, אז יזכה גם, אבל עדיין לא זכה, אז הוא מרגיש קושי, עצבים, רוצה לקום, רוצה ללכת לברוח. ממש מרגיש מעשה. ואחרי לדעת איך להתכונן לימים האלה, יש לנו שבוע עד חג השבועות, אז לדעת לנצל את הימים, כמו שאומר הרב, ויותם הימים הללו, שהם לא היו ימים טובים לישראל כמו אלה בכל שנה ושנה. ההכנה הזו לחג השבועות, שדורשת מאיתנו להתכונן, ולא חלילה להוציא את הימים האלה לדברים בטלים. לכן, בעצרת נדונים על פירות האילן, כמו שאמרנו, לא רק פירות האילן הגשמיים, אלא פירות האילן של כל אחד. בתורה שלו, בחשקות הלימוד, בבנים שלו, בשקידה, אז נצל את היום הזה, בטל בטל. עוד, אומר ברבי הגאון חידז הצל, מביא בספר לב דוד, כמדומני תמיד אנחנו מכירים את דבריו הקדושים, אומר בפרק למד א' מספרו לב דוד, זה ספר מוסר עיקר הערך מאוד של הגאון חידז הצל, מוסר מיוחד לחג השבועות. אני אקרא כמה קטעים מדבריו הקדושים. אומר, מודעת זו בכל הארץ, פירוש, כולם יודעים, זה דבר מושכל, ברור, וכל אחד יודע, כי ימים טובים שבאים, אם זה שבועות, אם זה פסח, אם זה שאר המועדים, מדי שנה בשנה עושים מעין מה שעשו בימים הראשונים, כמו שהדגשנו מתחילת השיעור. זה לא היה מתן תורה אז וזהו, ונסתיים. לא, כל חג השבועות יש לנו את הארת שבועות שהיה לאבותינו. הוא עדין פסח, הוא עדין סוכות, הוא עדין ראשנה וכו'. ואז מתגלים אורות עליונים בשמיים ממעל ומשפיע על עמו ישראל. כמו שהיה לאבותינו, אז באותו מעמד נורא, נעשה ונשמע מתן תורה, כך גם כן אנחנו. אומר הרב, אותם הימים שנחו היהודים, חנו היהודים לפני ההר הגדול, הר סיני, הר חמד אלוקים הר סיני, שם ישבנו והיינו לאחדים, דהיינו, היה דבר נפלא, ויחן שם ישראל, כמו שרש"י הביא, מה זה ויחן שם ישראל? בכל המקומות כתוב, ויחנו ויסעו ויסעו ויחנו, לשון רבים, במקום היחידי שכתוב פרשת יתרו פרק י"ט, ויחן שם ישראל, היכן זה היה? במרגלות הר סיני, הרי שיצאו ממצרים, הרי שבע שבועות שהגיעו להר סיני, ויחן שם ישראל, כי איש אחד ללב אחד. כולם יודעים את זה. אז נהיינו ראויים לקבל תורה, שיש באמת אהבה ואחווה, שלום ורעות, שכולם מרגישים כי איש אחד, כמו שדיברנו הרבה פעמים. אין חזה שלום, מחלוקת, קטטות, לשון הרע, צרות עין וכיוצא בזה, קנאה, שנאה ותחרות. לא, מרגישים נפש אחד אנו בית ישראל. ככה אז רואים להשגת התורה. שם ישבנו והיינו לאחדים, ביחן שם ישראל כאיש אחד, ומוסיף פה רק חידה חידוש, על ידי זה פסקה זוהמתנו, מה שהיה הלכלוך הזה, הזוהמה, שהיינו במצרים, שקועים שם במ"ט שערי טומאה, פסקה במרגלות הר סיני, וכבר נהיינו מוכנים לקבל את התורה, זכינו לקבל את התורה, זה היה המעלה. ובזה מפרשים לקמן, מביא הרב חידה גם כן, את העניין הזה שאנחנו אומרים בהגדה של פסח, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. אז כולם מקשים, מה דיינו? מה זה דיינו? די לנו? הביאו אותנו לפני הר סיני ולא היינו מקבלים את התורה חלילה. דיינו, דיינו זה זה לעצלנים, דיינו, לא רוצה תורה. כי תינוק הבורח מבית הספר. אבל מה דיינו? כל התכלית יציאת מצרים, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לו למשה רבנו בסנה,
שהם יעמדו פה מרגלות ההר ויקבלו את התורה. אומר הבעל ההגדה, אילו סיוון ממצרים ולא נתן את התורה, דיין, קרבנו להר סיני, ולא נתן את התורה דיין, ומה דיין? והרקידה, כן, היה הרבה מעלות בעצם זה שהגענו להר סיני, שביהן שם ישראל, נתקדשנו ונתהרנו וכל הזוהמה יצאה ונפלטה החוצה, זה עצמו רווח גדול. ביהן שם ישראל, אהבה ואחווה שלום ורעות היה, גם זה רווח גדול. אומר, לא, אבל לא זה, אנחנו רוצים, העיקר התכלית היה לקבל תורה, נתנו את התורה, אבל עצם ההתקרבות כבר רוממה את ישראל מכל תומת מצרים והגענו למעלות נשגבות. אומר הרב חידה, זה בדיוק גם עכשיו, כל השבעה שבועות שסופרים זה העניין הזה של ההתקדשות וההתקרבות, להתעלות, להגיע להר סיני, לקבל את התורה כשצריך. וכמו שכתבנו פרקים להר, במין היום ההוא והלאה, הימים הללו קודש מסוגלים להיטהר, והם ימים טובים לקנות ענווה באחדות עם ישראל, כמו שקראנו מקודם, שאדם באמת ידע לא להתפאר ולא להתנשא ולא נווה תהילה. מגיע לי שיכבדו אותי. מגיע לי, מה מגיע? כל העם מכיר את עצמו ויודע מי הוא ומה הוא. כמו שאומרים הליצנים, שהיה פעם באיזה עיר, ליצן גדול, ויום אחד נכנס בו רוח שטות. הוא שלח לכל הפרנסים בעיר מברק. מה היה כתוב? אדוני, כל מה שעשית נתגלה ונתפרסם. למחרת כל הפרנסים ברחו מהעיר. אם כבר יודעים מה, כל הסודות וכל מה שאני עשיתי, אז מה יש לעשות פה? אז מה יש לאדם להתגאות ולהתפאר? כל אחד מכיר את עצמו. אז אדרבה, לקנות ענווה, לקנות האחדות עם עם ישראל. וכמו שהיה בימים הראשונים, אז, אצל אבותינו הקדושים, במעמד המופלא, הנורא, לפני הר סיני, זה עצמו רווחים עצומים של ענווה, אחדות, ידידות, וגם להבין ולהשכיל בתורה. יש לנו עוד מעלה, שאז, כמו שאמר הרב, נפתחים שערי בינה, שערי חוכמה, כמו שאצל אבותינו, עד מדרגת נבואה. ומצאנו לאחד מקמיה, אחד מרבותינו הראשונים, בספר המכתב, רבי דוד הלוי, מרבותינו הראשונים מנונים, כותב בספרו, ואין ספק, זה דבר ברור, אין בזה פקפוק, בימי ההפרשה שישראל נפרשו ועמדו בהר סיני, הכינו את עצמם, נמסרו להם סודות ועניינים נפלאים. אפילו שבחומש הכתוב לפנינו, זה לא מבואר להדיה, אבל אין ספק בדבר, סתם עמדו שם, מה עשו? אלא הכינו את עצמם ונתגלו להם סודות ועניינים נפלאים. והיו מועינים, כשאדם יש לו כאלה הגיעה בתורה, כזה להשגות, סודות וכו' וכו', מועיל מאוד. זהו שאמרו בהגדה של פסח, אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה, דיינו. פירוש, עצם זה שכבר הגענו לממד הר סיני, וזכינו למעלות של אהבה ואחווה וידידות, זכינו להתאר מזוהמת מצרים, זכינו לקבל סודות בעניינים מופלאים, כמו שאומר בעל המכתב. זה עצמו כבר רווח. כל שכן וכל שכן וכל שכן שנתן את התורה הקדושה, לכן, אם יתעורר האדם בימים הללו, הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם עכשיו, ויעשה קשר של קיימה, דבר קבוע, לא דבר ערעי, אלא מבוסס היטב, בענווה ובאחדות, והשתדלות להבין התורה, של אמינות התורה, להיות יותר עכשיו בימים האלה, כמו שראינו הרב חיים פלאג'ין, להשתדל בעסק התורה יותר ויותר. אין ספק, גם זה דבר ודאי, ברור, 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 בלי צלצלו של ספק. שעתה קיימלי, יש לו עכשיו עזר אלוקי, סייעתא דשמיא מרובה בימים הללו, ויעשה לו סגולה יותר ויותר משאר הימים. תמיד זה כך, כשאדם יכין את עצמו לקדושה, לענווה, לאחדות, לאהבת ישראל, ודאי, זה מועיל ומטהר ומעלה ומרומם ומקדש. זה בכל השנה כולה. אומר לך הרב, כל שכן וכל שכן בימים האלה, שכך אבותינו זכו, אז ודאי יהיה לו עזר משמיים ביותר ויותר, שעה תעקאי מלא, הזמן הזה מוכשר, הזמן הזה טוב מאוד לדברים הללו, ויעשה לו סגולה, ירוויח הרבה הרבה יותר משאר הימים. ומה גם בליל התקדש חג השבועות, ממש במועד עצמו, ביום טוב של חג השבועות, או אין מה לשער, אין מה לתאר, או מה נראה, מה זה מעלת הימים הללו. יתלהב האדם ויתעורר מאוד,
כי הזמן הזה גורם לקרבת אלוקים. זה מביא את הקירוב, את האהבה ואת הידידות. אמרו המפרשים, מזלו של חודש סיוון, תאומים. מי הם התאומים? הביאו כמה ביאורים. ביאור ראשון, תאומים, תורה שבכתב, תורה שבעל פה. קיבלנו בהר סיני את התורה שבכתב, ואומר רבנו הרמב״ם בהקדמה לספר משנה תורה שלו, וככה זה מבואר בגמרא בברכות דף ה', את התורה שבכתב קיבלנו עם פירושה, דהיינו תורה שבעל פה. יחד עם התורה שבכתב, קיבלנו גם את התורה שבעל פה. כי אין, איך תמצא, אין שום אופן, אין שום דרך להבין את חמישה חומשי תורה בלי הפירוש שזה תורה שבעל פה. לא נוכל לקיים אפילו מצווה אחת ממצוות התורה אם אנחנו לא נדע את הפירוש שרבותינו, חכמי התלמוד, התנאים הקדושים, ביארו לנו בתורה שבעל פה. אי אפשר לקיים שום מצווה. אפילו את המילים שכתובים בחומש אנחנו לא מבינים בלי תורה שבעל פה. מה זה? והיו לו תותפות. מה זה תותפות? תותפות בין עיניך. מה זה? מה פירוש המילה הזו בכלל? אם לא שיש לנו את התורה שבעל פה, שבאה, בד בבד, ביחד עם התורה שבכתב, איך נבין? לכן תאומים ביחד, תאומים מדובקים זה בזה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. כבר סיפרתי פה כמה פעמים מה ששמעתי מדודי רבי אברהם, זכר צדיק לברכה, רבי אברהם מוסי זצ"ל. הוא סיפר בזמנו שעוד בצעירותו היה פעם אחת, סיפרתי זה פה כמה פעמים ויש לי נחת לחזור על זה, שפעם אחת זה היה בערב חג הסוכות, הוא יצא עם הרב שלוש זצ"ל, רבי עזרן, עליו השלום, יצאו לקנות ארבעת המינים בעיר העתיקה. והגיעו, ערב סוכות זה היה, הלכו לקנות שם ארבעת המינים, הוא והרב שלוש, והנה, בהפתעתם, בשוק של ארבעת המינים, מצאו קראי. מה זה קראי? קראי, כמו שכתוב בקדמונים, הם המאמינים רק בתורה שבכתב, ומכחישים מגידיה וידעיה של תורתנו הקדושה, תורה שבעל פה אין להם. אמר לו הרב, אתה מה עושה פה? מה לך פה? בא לקנות ארבעת המינים? מה כתוב בתורה? פרי עץ הדר. איפה כתוב זה אתרוג? איפה כתוב זה אתרוג? אז בשביל מה אנחנו, שיש לנו תורה שבעל פה, תאומן לתורה שבכתב, אנחנו יודעים, קיבלנו, מה זה פרי עץ הדר? זה אתרוג. כפות מרים, זה לולב. אבל אתה מה, אין לך תורה שבעל פה, אז מה אתה הולך לקנות אתרוג? הנה בנדורה, כך הוא אמר, תקנה, מה יש, תיקח, יש הרבה יפים, בויה בסרוחה יש גם כן תקנה, אתה מבין? מה אתה לוקח? זה דיברנו על זה הרבה פעמים, ככה יקרה את שינה. אם אין תורה שבעל פה, אין תורה שבכתב, לא נוכל מצווה אחת לקיים כהלכה, לכן תאומים. זה פירוש אחד, מזל החודש הזה תאומים, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ברוך השם, שיש לנו חלק במחלה בשתי התורות, מאמינים בתורה שבכתב, מאמינים תורה שבעל פה. ולא אחד יש לו מכחישי מגידיה, כמו שכתב הרמב״ם בדוחי תשובה, ואין לו חלק במבט. לא מחשב. אבל מביאים עוד פירוש, פלא ופלא. מאמר עמוק, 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 נפלא עד מאוד. מי התאומים? הביאו ממדרש שיר השירים, ראיתי. יונתי, תמתי, כך כתוב בפסוק. תמתי, תמותתי, פירוש תמימה. שנתניו תמימים עמי בסיני ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה. זה לשון תאומים תמים. אז לפני זה היינו מצב כמו שאמרנו שקועים בזוהמת מצרים הנוראה, אבל כשהגענו לסיני ואמרנו נעשה ונשמע, נהיו תמימים ונסתלק כל הזוהמה, נפלטה החוצה. רבי ינאי אומר תמתי תאומתי, לשון לא רק תם, שנשלם, נקי, צח ומצוחצח, שאין לו שום ניחוך וזוהמה, זה ביור ראשון. עוד לשון תאום, שאנחנו כמו תאומים כביכול עם בורא העולמים. תקשיב טוב מה כתוב פה, איזה מאמר נורא. אנחנו כתאומים יחד איתו. רבי ינאי אומר, תאומתי כביכול, לא אני גדול, תאומים שניהם שווים, ולא היא גדולה ממני. מה התאומים הללו? אם אחד חושש בראשו, ככה זה ידוע מפורסם. תאומים מרגישים אחד את השני, אפילו הם לא ביחד, זה פה וזה מקום אחר, אבל יש ביניהם איזה מין קשר, איזה מין חיבור. אם אחד כואב לו הראש, לא מרגיש טוב, אז חביב אחיו השני, התאום מרגיש. יש משהו, משהו קורה לאחיו, משהו, יש משהו איתו. למה זה? זה תאומים. זה כמו שהם כאחד. תאומתי,
מה התאומים הללו אם אחד חושש בראשו, אחיו מרגיש, יש לו גם כן את התחושה הזו, אחיו לא מרגיש לו. כך כביכול אומר הקדוש ברוך הוא, מה? אמו אנוכי בצרה. אל תחשוב שאם בית ישראל נמצאים חדש שלום באיזה צער, באיזה מצוקה, באיזה רדיפות, באיזה סבל, אז בשמיים מתעלמים את זה. חלילה, תאומתי, כמו שאתם בצער הזה, אמו אנוכי בצרה, אני גם כן מרגיש, גם לי כואב, גם אני חושב שמרגיש, יש לנו פה את הקירוב ואת הדבקות, ואין לך יותר גדול מזה. כשאדם שומע מאמר כזה, שכביכול, מאמר עמוק וסתום, שאנחנו כביכול בגדר תאומים, עושים רבו שמחה בלב, שהתבחו איתנו בכל מצב, בכל מאורע, לא מפקירים אותנו, כי לא יתוש השם עמו, ונחלתו לא יעזור. יש לנו הבטחה שהקדוש ברוך הוא העומד מימיננו, האל עדן עדיננו, נוקם את תקמתנו, האל המושיע. ראינו, עברנו, היה פרעו, איפה הוא? נחתו בגיהנום הדלוקה. אתה מבין, יחד עם כל החברים שלו, כל החברים שלו, טיטוס, נבוכדנצר, אדריאנוס, אספסיאנוס, מה שהיה אז, מה שיש בדורנו, כולם, אתה מבין? תאומתי, אני לא שוכח אתכם, אנחנו דבוקים כיחד. זה חודש, חודש סיוון, זה מתן תורה, שדיבק אותנו יחד עם בורא עולם, נעשה ונשמע, נהיינו כמאוחדים. זה הימים האלה הגדולים, כמו שאומר הרב חידה. לכן לנצל אותם, עכשיו הימים האלה, עד מתן תורה שבוע הזה, להשתדל ולהתאמץ יותר ויותר. והתלהב האדם, והתעורר מאוד, כי הזמן הזה גורם קרבת אלוהים, כמו שאמרנו, מחוברים, וישליך מעליו הרגע בו אלילי כספו אשר דבק בהם לאהבה. השחד שרק אצלו זה ממונו ועושרו וכו' וכו'. די, תניח את זה, מה ייקח איתו האדם? אלא, אומר הרב, ישים כל מעיינה בענייניו בקנייני היום והלילה של חג השבועות. וכעת יאמר ליעקב מה פעל אל בצאת ישראל ממצרים לטהרנו, תיאר אותנו, זיקח אותנו, עשה אותנו כמו שראינו תמימים, את כל הלכלוך יצא החוצה. קרבנו לפני הר סיני על ידי משה רבנו ראה מהנה ענב מאוד, שזה הזכות שלו, ועל ידי זה נטהרנו ביחן שם ישראל כאיש אחד, באחדות נמרץ, אהבה וידידות מה שלא היה אף פעם. וכך זכינו לקבל תורה קדושה, אלה התנאים להשגת התורה. לכן הגיע הזמן הזה, תאירו ותעוררו את האהבה, לדבק בתורה, באהבה, באהבת רעהו, באין ספק, אומר הרב חידה דבר ברור, שאם יהיה לנו את הדברים הללו, את האהבה לתורה, את הרצון לשקוד בתורה, בפרט בימים האלה הגדולים והקדושים, וגם את האהבה והאחווה בין איש לרעהו, שזה מאוד מאוד צריך זהירות, וזה קניין תורה גדול. אי אפשר שאדם יהיה קונה תורה, אם אין לו את הנקודה הזו של תיקון המידות, אם לא יהיה לו את העניין הזה של אהבה ואחווה, ואכפת לו מהשני. כך אמרנו הרבה פעמים, לשון רבן יונה, חסיד הגירונדה, במסכת אבות סוף פרק שלישי, שאין התורה שוכנת לעולם בגוף שאינו בעל מידות טובות, אפילו ילמד, אבל שזה יהיה קנוי אצלו, שהוא יהיה דרוף תקד דאורייתא. אם אין לו קניין המידות הטובות, אז אין, מה לעשות, ככה זה. אומר גם הרב פה, אנחנו צריכים עכשיו בימים האלה הגדולים, לדבק בתורה, באהבת רעהו, ואם נעשה כך, אין ספק, כי רשפי אש התעוררות יערה עליהם רוע ומרון. זה עצמו, ההתערות הזו דלתתה אצלנו, תמשוך ותביא גם כן משמיים, רוח ממרון, להתקדש ולהיטהר, והרי קיים עליו, הבא להיטהר, מסייעים אותו, זה כל השנה כולה, כל שכן וכל שכן בזמן המסוגל והמוכשר לזה. במה שנעשה אומר הרב לטובתנו, ביום הזה יפסוק זעמתנו, יקרבנו לקדושה ולדבקה בו בתורתו, בדיוק כמו שהיה לאבותינו במעמד הר סיני, ככה גם כן יהיה לנו. תשמע, זה הבטחות נפלאות, אדם עדך יכול להגיע, אם באמת את הזמן הזה היקר, לא נבזבז בריק, אלא נהיה באמת עבדי השם, נעשה מה שהוא רוצה. וככה יעשה לדור האחרון, גם לנו. ולפי הדבקות וההתעוררות של האדם לשוב לתורה ולענבה, זה הולך ביחד תורה ומידות טובות, כך יעשה לו, זכה מוסיפים לו, וחי נמלא בקבא רבא, חי מודדים לו במידה מרובה,
באשרה באשר חלקו. זה יכול להעיל לו לשנה הזו כולה ולכל חייו. לא לתת לימים הרמים והניסיים הללו שחלילה יתבזבזו ויצאו לריק. אחר כך, אומר הרב חידה, על מעלת הלימוד בלילה הזה. הרי כולם, כל בית ישראל, יושבים בליל חג השבועות, משתדלים ומתאמצים לעשות את התיקון, וזה חשוב מאוד. נשתדל בדבר הזה. סבא עליו השלום בספר כף החיים, כותב שם בסימן תפסדיק ד' מביא, חג השבועות, אמרו בספר הזוהר הקדוש, פרשת אמור, דף צדיק ח' עמוד ראשון, חסידי קדמאי, חסידים הראשונים, תנאים ואבותינו הקדושים בדורות הקדמונים, לא הבו נעימה בהי ליליה, הלילה הזה קודש קודשים, לא היו הולכים לישון, והבו לעם, והיו עוסקים באורייתא, עוסקים בתורה, אמרי, וכך היו אומרים, נטה, נבוא, לאחסנה, לרשת, ירוש, ירותה קדישה, ירושה קדושה, לנו ולבננו בטרן עלמין. תשמע טוב, מה המעלה הנשגבה והקניין שיש לכל בר ישראל, אם יודע את הלילה הזה, ליל חג השבועות, לנצל אותו, שאומרים בוא ונירש לנו ולבננו. מה זה בננו? דווקא לבן שלו, זה לבנו ולבן בנו ולבן בן בנו, אז עוד כל הדורות. יכול האדם בלילה הזה לרכוש ולהביא, להשיג לעצמו ירושה קדושה, לנו ולבננו בטרן עלמין. זה עולם הזה ועולם הבא, עולם הנצח. ממה? אם הלילה הזה של ליל חג השבועות יושב ועוסק בתורה כמו שנראה בהמשך. ועוד אמרו בזוהר שם בהקדמה, כולו, כל אותם, ומתקנים תיקונה בהי לילה, שעושים את תיקון ליל שבועות, שזה תיקון השכינה העליונה, והדען בה, לשים לב, להדגיש את המילה הזו, מה זה הדען? ושמחים. לשון חד, לשון שמחה. לא שקולגה מסתכל בשעון, נו, תזוז כבר, מתי כבר גומרים, מתי גומרים. אוף, שעון קיץ כמה מאוחר, אתה מבין, שעון חג אפילו גומרים לפני זה. לא שהוא קץ וכל הזמן, אבל אני אומר לגמור, לגמור, לגמור. אלא הדען בה, הלוואי שהיינו יכולים עוד למשוך את זה. כמה אני מקנה, תאמינו לי, בהמשך חוץ לארץ, שיש להם ליל חג השבועות פעמיים, אתה מבין? מה שעושים פעמיים לתיקון לשבוע. בסדר, הלוואי שנזכה אנחנו לעשות הלילה הזה כדת וכדינה. כל פנים, הדען בה, מה שכרו, להקשיב טוב, מה מבטיח הזוהר הקדוש. כולה הון, יהון, רשימין וכתיבין בספרה דדחרניה. יש בשמיים ספר זיכרונות של בורא עולם. אשרה באשרי חלקו מי שנרשם בספר הזה. זה ספר טוב, זה ספר טוב. כולו עיון רשימין וכתיבין בספרה דדחרניה. כולם יהיו רשומים בספר הזיכרונות של חי עולמים ואשרה מי שנרשם בספר הזה. וקודש הבריחו מברך לון בשבעים ברכן ויתרים דעלמי לאה. כבר אמרנו כמה פעמים בשיעורים שעברו, אם היה בא אחד ואומר לנו, שמע, אני רוצה לומר לך דבר נורא, דבר נפלא, כן, מה? כאן בצד, בחדר השני הסמוך, נמצא רבנו הרמב״ם עליו השלום, והוא מחלק ברכות לישראל. מה אתה עשה, הרמב״ם? חכה, חכה, נס שהייתם במקווה שאני יכול לרוץ מיד עכשיו לקבל ברכה ממנו. הרמב״ם, עטרת תפארת הפוסקים, ראש וראשון לכולם מברך. מה שיברך עליי, אפילו ברכת המזון אני מקבל באהבה. רמב״ם, אתה יודע מי זה רמב״ם? עמוד ההוראה. רק רגע, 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 לא, לא רמב״ם. מה קרה? משום בר יוחאי, וואי. אני רק שומע את זה, אני כבר חצי מעולף. משום בר יוחאי, טוב שהייתי שנה במירון, יש לי קצת איזה זכות, אתה מבין? תוכל לבוא לבקש לנו ברכה. רגע, רגע, לא, אז מי? דוד המלך. דוד המלך, אתם ברכות. עד כאן כבר לא יכול, לא יכול לתאר. אומר לך הזוהר, לא, תקשיב טוב, מי פעם מברך? קודש הבריחו מברך לום. יש בחור בכבודו עצמו, בורא עולם, מרי לכולי עלמא, עומד ומברך כל אחד ואחד בהי ליליה, שיושב ועושה את התיקון, והדען בין כולו ירשימין וכתיבין בספר דדחרניה, וקודש הבריחו מברך לום. טוב, מה מברך? מה מברך? אני צריך להגיד עצות לבורא, ייתן לי אפילו רבע ברכה, אני שש ושמח כל הימים. אומר לך לא, בשבעים ברכה, שבעים ברכות.
יכול להסכים מדעתך מה זה 20 ברכות, מה זה כולל 70 ברכות של בורא עולם. חכה, עוד לא גמרנו, עוד מוסיף, וזה אני לא יכול לפרש. ויתרים בעלמיילה, וכתרים של עולם העליון. מה זה בדיוק, אינני יודע, אבל זה דבר נורא ונזכר, שאין לשער ואין לתאר ואין לי לבאר, מה זה 70 כתרים של עולם העליון. איזה מין ברכה רוחנית עצומה נסגרה. למי? אומר לך הזוהר, כולו דמתקנים תיקונה באליליה, שיושבים בלילה הזה ועושים תיקון של שבועות, והדען בא, הנה ההבטחה הזו. וכתב רבנו הארי, שעד כאן היה רשום ברוך חי, עכשיו רבנו הארי גם כן מגלה דברים נוראים ונפלאים. כל שנה אני מקריא את זה, לחזק את הדבר הזה, שצריך האדם שלא יישן בלילה הזה כלל. שנה יותר קל. למה? כי חג השבועות יוצא מתי? במוצאי שבת. בשבת הרי הוא מקיים, אתה מבין, והשנה משובחת, אתה מבין? כמו שאמרנו, שהוא אמר, השבת שלו סעודה ארוכה ושנה עמוקה, אז הוא יכול לישון בהפלגה ויכול להכין את עצמו. זה לא כמו שער השני, שער השני, יש לו עבודה, יש לו זה, יש לו הוא. אבל השנה, ברוך השם, מוצא מוצאי שבת, אז ודאי כל אחד ואחד יכול לנוח, והלילה הזה יהיה עוסק כל הלילה ער ועוסק בתורה, וכמו שאמרו בזוהר הקדוש. ודע, פה יש הבטחה נוראה, מופלאה, פלא פלאות. דע, כי כל מי, יהיה מי שיהיה, כל מי שהלילה הזה, שליל חג השבועות, לא ישן בלילה הזה כלל, ואפילו רגע אחד, יתאמץ לעשות בלילה הזה, בלי תרדמה כלל, אפילו רגע, ויהיה עוסק בתורה כל הלילה. לא מבזבז את הזמן של רבי, שמפטפט עם החבר שלו, טוב שבאת, שנה שלמה לא ראיתי אותך. משבועות שעבר עד עכשיו, פתח פיך ולא יעיגו דבריך. עכשיו תגיד לי מה היה כל השנה, תספר לי. לא בשביל הפטפוטים האבליים הללו, אלא עוסק בתורה, מובטח לו, זו הבטחה, הבטחה שינה חוזרת, שישלים שנתו. ביטוח חיים אתה רוצה, כן? הנה, מובטח לו שישלים שנתו. ולא יארה לו שום נזק בשנה ההיא. איזו הבטחה פיקית. ככה מגלה רבנו הארי. מה זה בשנה ההיא? כבר שאלו אותי כמה פעמים, מה פוש בשנה ההיא? מחג השבועות ועד ראש השנה? של אותה שנה? לא! כתוב בספרים הקדושים, הביאו את זה בשם הרב שמעון ששון עליו השלום, משבועות זה עד שבועות של תשע"ט הבא עלינו לטובה. מובטח לו, כך אומר, כך אומר רבנו הארי, הבטחה שלו יותר טובה מכל דבר אחר. ישלים שנתו, ולא יארה לו שום נזק בשניים. תקשיב טוב. במה? מה זה תלוי? שהלילה הזה יהיה קודש קודשים לתורה. יישב ויעסוק בתורה. מובטח לו, ולא ישן אפילו רגע אחד, מובטח לו שלא יהיה לו שום נזק בשניים. ולא עוד אלא, מוסיף, שהוראת חיי האדם בשנה ההיא, מה יהיה איתו? תלוי בעניין הזה. אם לא יישן כלל, ודאי שלא ימות בשנה ההיא, ודאי בזה. מה אני האפס יכול להוסיף על הדברים הנוראים תודה רבה? של רבנו הארי, תשמע איזה הבטחות נפלאות. לכן פשט המנהג בישראל, כל בית ישראל, נזהרים במנהג הזה, כל הקהילות, לעסוק בתורה כל ליל חג השבועות. אז הנה, יש לנו עכשיו את ההזדמנות הנפלאה הזו, של הלילה הגדול והקדוש הזה, שיש בו את ההבטחות, יש בו את המעלות העצומות, את כל הברכות, אדם יכול לבקש, אדם יכול להתחנן לבורא, שעת רצון עצומה, אז שינצל את זה. ועל זה, על פסקה הזו, מעריך הגאון חידה, נקרא קצת מלשונו הטהורה, שמה בלב דוד, באותו פרק, בפרק למד א', אומר, והמנהג הקבוע ברוב קהילות ישראל יוצאים קבוצות קבוצות, פמליות פמליות, ללמוד באהבה את התיקון המסודר, סידרו את זה לפי הזוהר, מהפסוקים ומהתנ״ך ומהדברי רבותינו, משניות אנחנו לא נהגנו לקרוא, כמו שמביא הרב חידה, יש קהילות שאומרים, אבל אנחנו לא נהגנו בלילה הזה כל משניות, אחר כך קצת מהגדה, דברי מדרש, דברי רבותינו, ומהזוהר הקדוש, אם אדם קשה לו לקרוא את כל הזוהר, את כל הידר, מה שיש שם, יקרא כמה וכמה דפים, 5-10 דפים, שיהיה לו כך אמרו, שיהיה לו כבר את התיקון של הבחינה הזו, ואחר כך יישב לעשות בבלי ירושלמי, מכין את הספרה וספרי, רמב״ם, שולחן ערוך, מה שירצה עד הבוקר. אבל צריך לעשות את התיקון הזה.
כך אומר הרב, לעשות את הדברים כפשטם, ויזהר, אומר הרב חידה, לקרוא הסדר המתוקן, מה שיש לנו בתיקון השבועות, מה שסידר רבנו הארי זצ"ל, והוא המפורסם בכל תפוצות ישראל, כך זה התפרסם, כמה מאות בשנים, זה כבר מקדמת דנא, מכמה מאות בשנים, שככה נוהגים כולם. וכאן הרב חידה כותב פה דברים, מרמר, ושמעתי, יען ששמעתי, כיוון ששמעתי, כי יש קצת לומדים שקבעו ללמוד דברים אחרים, כמו פרק מהרמב״ם, לומד ברמב״ם, או יש לומד עידרא, קורא גורס את ספר עידרא, מה שיש בזוהר, והם רוצים ללמוד תיקון רבנו הארי זצ"ל, דהיינו פסוקי התחלת הפרשיות, קורא כמה פסוקים התחלת הפרשה ובסוף הפרשה, וכן בנביאים, בספרי הנביאים, וכן בכתובים, וגם את סופן, סוף הספרים הללו, העניינים הללו, לא עושה את זה. אומר, לא טוב עשו. למה לא תעשה מה שעשו בית ישראל בכל התפוצות כמה מאות בשנים? יעשו במה לעצמן, כאילו הוא בפני עצמו, לא נוהג כמנהג ישראל, ולשנות מנהג כל ישראל, הוא אומר, זה לא טוב עשו. מה הם מתרצים? מה הם מסבירים? אומר לך, טוב, מה אתה עושה ממני? אני מבין בדברים הללו, זה בשביל הקדמונים, של המקובלים, של הקדושים, הטהורים. אני אדם רגיל, אני אדם פשוט, מה אני? אני רוצה לקרוא קצת רמב"ם, רוצה לקרוא קצת גמרא, רוצה לקרוא קצת זוהר, די לי בזה. אומר הרב, לא. ואף כי יאמרו, כי דלים הם, ולא עסיקו בסתרי תורה, לא אין לנו שום הבנה בידיעת סתרי התורה, והתיקון הזה של ליל שבועות, בנוי על פי הסוד, לכן עשו את הפסוקים בתחילת הפרשה, בסוף הפרשה יש בזה סודות גדולים, אז אני לא שייך לזה, אני לא מבין בזה, אז לכן אני אומר, שאר הספרים, רמב"ם, שולחן ערוך, גמרא, אומר הרב, רוח יזרעו, זה דברים, האלה דברים בטלים, רוח יזרעו. כי הגם, כי לא ידע רזי תורה, אפילו אם אנחנו עדיין לא זכינו לדעת רזי התורה וסתריה, מכל מקום חיוביה רמיה עליי, נותר עלינו חיוב ללמוד את הסדר הזה בכלל כל ישראל, כמו שנהגים עם כל התפוצות, אז ככה אנחנו חייבים, לא לשנות מנהגם של ישראל, ומה גם, בפרט ובמיוחד, כי כך ייסד המלך הוא רבנו הארי, וגם אם לא ידעו ולא יבינו, אנחנו לא מבינים בדיוק איך זה פועל, מה זה פועל, מה הכוונות, לא חשוב. קריאתה זהו הילולה. אנחנו צריכים לעשות את המוטל עלינו, וכמו שהרב חידה כותב במקום אחר, שהמצוות פועלות בדרך סמלית, ואפילו אם אדם לא מבין בדיוק, לקחתי את הלולה ונענעתי איתו, ואני לא יודע על כוונות הרשש בזה, זה כבר פועל את הפעולה שלו, ממשיך את ההמשכות שלו, מתקן את התיקונים שלו, אפילו שאנחנו לא יודעים. זה פועל כל שכן וכל שכן, הוא כבר הגיע לדרגה להבין את הדברים עליו להשרת, אבל אפילו אם הוא לא מבין, המצוות פועלות באופן סגולי, אומר הרב, אפילו שאנחנו לא יודעים ולא מבינים, קריאתה זהו הילולה. וכך אמר בזוהר, למילאי באורייתא, צריכים לעסוק בתורה, בתיקון, מתורה לנביאים, ומנביאים לכתובים, ובדרשות דקראי, מה שסידרו שם מעין יעקב, ומדרש רבה, פרשת יתרו, וברב זה בחוכמתה את החלקים מהזוהר הקדוש. לכן, השתקע ולא יאמר שום לימוד בלילה הקדושה הזו, עד אשר יקראו את הסדר הזה, תורה, נביאים, נביאים, נכתובים וכו', ואחר כך ילמדו במקום שליבם חפץ. יש עוד זמן, אתה יכול ללמוד כמה שאתה רוצה. הן בזוהר הקדוש, הן במאמרי המדרש, ובזה יצאו ידי חובת אמרי הקדוש בספר הזוהר. בתימה, אומר הרב, יש פה דבר מטמיע, דבר מפליא. האנשים הללו שמשנים מנהג כל ישראל, לא יודע, אנחנו עושים לנו במה לעצמנו. הרי מי אמר לקרוא בלילה זה בחבורה? איפה זה, מאיפה זה בא בכלל ישראל, הדבר הזה, המנהג הקדוש הזה? מאיפה? מרבותינו, חכמי הזוהר הקדוש. רב שמעון בר יוחאי וחבריו הקדושים, רבנו הארי, הם אמרו שילמדו תורה ואחר כך נביאים ואחר כך כתובים כמו שמסודר. ומאחר שבאנו לקיים דבריהם, ולכן יושב ולומד בלילה הזה ולא הולך לישון, מדוע ממאן לקבל הסדר שתיקנו רבתינו? איך זה? זה דבר מטמיע. כל מי שייסד את המנהג הקדוש הזה, שהוא ישנים מאמינים בתורה בליל חג השבועות עם כל המעלות עצומות, כמו שראינו מקודם, מובטח לו שלא ימות ולא שום נזק, כמו שראינו בשם רבנו הארי. מי תיקן את זה? רבותינו הקדמונים המקובלים, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו הארי,
אז אתה בא להקיים את דבריהם, אז תשמע מה שהם לומדים. הם אומרים לך את הסדר, תורה, נביאים, כתובים וכו', כמו שיש בדיבור לשבוע. פתאום הוא אומר לעצמו, אני אומר דברים אחרים. ומאחר דבאו לקיים דבריהם, מדוע מענו לקבל הסדר ותקנו רבנן? לכן, אשרי הנזהר בהם בשומרה עקב רב, ואם שונים, אל תתערע, אל תעשה שינויים, תעשה מה שאנחנו אוהבים. וככה כל גדולי רבותינו היו עושים, סופר עדויות, הרבו מחתם סופר זצ"ל, שידע בדיוק להעריך כל רגע ורגע, עם כל זה קורה תיקון לשבועות, עוד הרבה עד הדורות האחרונים לא שינו את המנהג הזה, אז מה שטוב לאבותינו הקדושים, לאבותינו הגדולים, טוב גם לנו, בעיקר שהלילה הזה, כמו שאמרנו, יהיה אהבה ואחווה, שלום ורעות, להשתדל בדברים הללו, וכמו שהחמיצה משמעותו עדן היה מזהיר, שישתדל להיות גם ער בתפילה. כבר סיפרתי פה כמה פעמים, יש אדם בלילה ער, אבל עושה תשלומי שינה בשחרית ומוסף. אחר כך אומר, רגע, מה התפללתי היום? התפללתי יום שחרית או התפללתי נעילה? אני לא זוכר. קורא, התפללתי שחרית, התפללתי שיר השירים. או, למה? כי נרדם, עייף. אז תשתה קפה, אם אתה רוצה תשתה כוס, אם אתה רוצה תשתה חבית, העיקר שיהיה ער. אומר הפה ליועץ, מי שעושה שינה ירדם, נשים טבק ברף הרבה, וכל הזמן יתעטש. ואז יהיה חיובי, וילך בבוקר בזמן הנכון, יטבול במקווה, שזה הערה הגדולה, כל אחד ישתדל בדבר הזה, יטבול במקווה מעלה גדולה, וזה עיקר תיקון כל ספירת ימי העומר, כמו שהביאו הקדמונים, התפילה במקווה, באשמורת הבוקר, זה מוסיף הרבה, מביא קדושה לאדם, וזה גם יעורר אותו, יטבול במקווה קר, אז יהיה בסדר גמור, לא יבדים אפילו אם ירצה. הכל בנים, אז לדעת מעלת היום הזה, אהבה ואחווה, שלום ורעות, וגם בתוך ביתו של אדם, אם הוא בא או בלחץ, במתח, איפה האוכל, איפה זה, למה לא סידרו לי, מה זה, הביאו לי רק תרנגול, רציתי תרנגול הודו, אתה מבין, התחילו הקטטות. לא, יום גדול, יום קדוש, אהבה ואחווה, שלום ורעות, מתחיל בביתו של אדם, עם בני הבית, עם אשתו, עם הילדים, וכמו שראינו, זה מביא את הקנייני התורה הגדולים, את הברכה הגדולה, את ההבטחות הנפלאות, שראינו לכן להשתדל ולעורר גודל אהבת הקדוש ברוך הוא לעמו ישראל. תמתי, תאומתי, תמתי, שנתאמינו תמימים מכל חלאה וזוהמה, וזוכים השנה הזו עוד הפעם לקדושה יתרה, לניקיון, לצאת מכל ענייני הטומאה. אז כמה המעלה, כמה תודה, כמה שבחים אנחנו צריכים לשבח את חג עולמי שנותן לנו כאלה דברים נפלאים, כאלה השגות, כאלה מעלות גדולות של חג השבועות, כמו שאמרנו, שגדול מכל המועדים, לדעת לייקר, כיוון שזה כל עניינו של חג התורה. לכן אמרה הגמרא, כול העלמא לא פליגי שבחג השבועות, לכן שצריך לקבוע סעודה, הלכה, להודות, וזה המצחצח. הגמרא מספרת שם על אותו אמורא קדוש, מרא בריה דרבינא, הגמרא במסכת פסחים דף ס"ח, שכל היה מתענה כל השנה כולה, כל יום ויום היה מתענה. התוספות, רבנו אמירי והקדמונים מפלפלים, מה היה עושה בשבתות, מה היה עושה בימים טובים, קראו שם, העריכו בזה. חוץ מכמה ימים שלא היה מתענה בהם. ערב יום הכיפורים, בפורים ובשבועות. בימים האלה לא היה מתענה. טוב, מה המיוחד בימים האלה? למה בשאר הימים כן היה מתענה? אפילו בשאר המועדים משמע. למה דווקא בימים האלה? אז הגמרא אומרת שם, הסברים. אבל אפשר להוסיף עוד. עניין התורה הוא המקדש, המרומם, המנקה, המטהר, המזכך, המצחצח, כל אחד מישראל. הבאנו פעם בדברי האונקלוס שהתנא אומר, ונקה לא ינקה, ונקה לדתייבין לאורייתא. מי שחוזר לתורה, ונקה, מצחצח עד הסוף. ולא ינקה חלילה, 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 למי שלא חזר לתורה. נמצא שהכוח של התורה לרומם, לזכך, לטהר, ואפילו מילה אחת, אפילו מילה אחת של תורה, מקדשת ומרוממת ומטהרת את האדם הפלא ופלא, מה שאנחנו לא יודעים. מה שאנחנו לא מרגישים, כבר הסברנו את זה כמה פעמים. יש לנו חציצה וחומה מהגוף. הגוף לא מבין דברים כאלה. הנשמה האלוקית מרגישה ויודעת וככה זה, מטהר, מזכך, מרומם, מקדש. אם כן, זה כוח התורה, אז בימים האלה, של כמו שאמרנו, יום הכיפורים,
יום הכיפורים, העוצמה שלו לטהר ולזכך. למה? אמרה הגמרא שלא היו ימים טובים בישראל כמו היום הזה של יום הכיפורים. מה יש? מה קרה ביום הכיפורים? שבו ניתנו לוחות שניות. מעוונות, לוחות ראשון נשברו, בא הערב רב, וקלקל, נשבר לוחות ראשונות, אחר כך משה רבנו עלה להר, פייס בורא עולם, ירד בראש חודש אלול, עלה בראש חודש אלול, הביא את התורה ביום הכיפורים, נקבע היום הזה ליום טהרה. היום הזה יתאר אתכם על ידי כוח התורה, זה יום כיפור. פורים, אומרת הגמרא, כולם מכירים, הדר קיבלוה בימי אחשוורוש. כמו שהיה מתן תורה בו' בסיוון בשנת יציאת מצרים, בית אלפים תמ"ח, בזמן מרדכי ואסתר, גם כן היה קבלת התורה. הדר קיבלוה בימי אחשוורוש. עוד פעם קיבלנו את התורה, באהבה, ברצון, בהסכמה, בלא כפייה, מתוך אהבה. זה יום פורים. קיבלנו תורה. הרבה שבועות, ודיברנו, כל הזמן מדברים, זה מתן תורה. נמצא שאלה המועדים, יום הכיפורים, וחג פורים. בחג השבועות יש לנו תורה. אם יש תורה, לא צריך צומות, לא צריך סיגופים, התורה כבר מכפרת כל עוון וכל חלאה. לכן, אותו המורה קדוש, שהיה מתענה כל השנה כולה, אבל בימים האלה של שבועות, של פורים, של חג, של יום כיפורים, אין צריך. הרי זה מה שאמר הירושלמי במסכת ראש השנה, מזכירים את זה כל שנה, בעל התורים הביא את זה. בכל השעירים שכתוב פרשת פנחס, שעיר שבא לכפר, כתוב שעיר חטאת. חוץ משל שבועות. למה? כי אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם אתם מקבלים עליכם עול תורה, אני מכפר ומצחצח, ממרק ומתאר אתכם. שבועות כולו תורה, שבועות כולו ניקיון, שבועות כולו קדושה וטהרה. ראינו מה המעלה של זה. לכן לדעת, בימים האלה, השבוע האחרון שיש לנו, של ימי הספירה, של ההתקדשות, של ההתארות, לנצל היטב את הימים בקדושה וטהרה, עם לימוד המוסר, עם בן אדם לחברו, ביחנו שם ישראל, ביחן שם ישראל, זה הדרך וזה העצה להכין את עצמנו לכלי להשגת התורה, לקדושה וטהרה. השם בעזרנו, אנחנו בכל ישראל אחינו, כן ירצו ולומר אמן. אנחנו מזכירים פה עכשיו, על המלצה לתלמיד חכם גדול, חשוב ויקר, מזכה הרבים, ורבים...